ואנחנו אומרים שלום ולילה טוב לעורך הדין משה שוחטמן. שלום לך, לילה טוב. אתה יודע מה, נתחיל מהסוף דווקא, מהעובדה שבפרקליטות באמת שוקלים עם לערער על פסק הדין הזה. יש כאן מה, מידה של חוצפה מצד הפרקליטות, אחרי כל הביקורת ששמענו במהלך היום על פסק הדין הזה, על המרכיבים שלו? תראה, ברור שפסק הדין הזה לא נוח לפרקליטות בשום צורה, גם לא למשטרה, לרשויות החוקרות. אבל צריך להסתכל על זה בפרופורציות. הסיכוי שהגישו פה ערעור לדעתי הוא די נמוך, דווקא אם אני אנסה לנחש מה הולך שם עכשיו בחדרים בפרקליטות, קשה להאמין לראות את זה הולך לערעור מסיבה פשוטה. השופט עדן מבסס את ההכרעות שלו באופן מאוד ברור. שופט עדן המשפט המחוזי בבאר שבע. בוודאי. מבסס את ההכרעה על מיימנותם של עדי המדינה ועדים נוספים, שהוא למעשה לא מאמין להם. על מנת שבית המשפט העליון יהפוך את ההחלטה הזאת, הוא יצטרך פשוט לעבור טענה-טענה ולהפוך אותה על פניה. כלומר, להאמין לעדים. וידוע שבית המשפט העליון לא מתערב, לא נוטה להתערב במיימנותם של עדים, בקביעות שקשורות למיימנות עדים, ולכן... אבל אנחנו רואים כאן, עורך הדין שוחטמן, שרשרת של דברים. כלומר, גם הפעלה לא נכונה, פעילות לא נכונה מול עדי המדינה שהיו מול אלון חסן. הרבה מאוד בעיות עם עבודת המשטרה בתיקים האלה. ובסופו של דבר, הפרקליטות שאמורה לבחון את כל החומר הזה, גם היא כשלה, לפחות על פי מבחן התוצאה. כן, בפסק הדין יש באמת רשימה ארוכה של מחדלים. אם היה לנו זמן, היינו יכולים לשבת פה עד אפיקומן כדי להבין בכלל את כל את כל באמת היבטים אדירים. אני רוצה להתמרכז על שניים. אחד, השופט עדן מציין שעד המדינה המרכזי בפרשה, העדות שלו שבה הוא הפך מחשוד רגיל לעד מדינה, לא מתועדת. זה מחדל מאוד מאוד חמור, זה פשוט קשה להאמין שדבר כזה זה קורה. זה אותו עד שהקצין מלכה לקח כן. לפרדס, אותו... ושם הכל התהפך והשתנה, וגם אין תיעוד של האירוע הזה. כן, אז מעבר לכך שיש הרבה בעיות לגבי העדות שלו, השופט עדן מציין שעצם העובדה שהוא משנה את גרסתו והופך להיות עד מדינה, בעדות שלא מתועדת, איק של עצמה מהווה באמת מחדל של עצמו, ועוד מחדל שהוא מתייחס אליו וצריך שהציבור יהיה מודע אליו, הוא מדבר על נושא האיזוק. השופט עדן מציין שהמשטרה השתמשה בכלי האיזוק, כלומר לקחת את האזיקים ולשים אותם על החשודים, ככלי להפעלת לחץ על אותם עדים, על אותם חשודים. זה מזכיר לנו משהו מהשבועות האחרונים במידה מסוימת. תראה, בפסק הדין הזה שמסתכלים עליו, אני לפעמים שומעים את בנימין נתניהו מדבר מקולו של השופט עדן, אבל אם באמת מתייחסים לטענה הזאת יותר ברצינות, אז אפשר לראות באמת את השופט עדן נותן אמירות שיש להם אולי אפילו קריצה או איזושהי התייחסות יותר אקטואלית גם לתיקי נתניהו, אם אנחנו מתייחסים בעיקר לנושא של ההיבט הראייתי. בעצם פסק הדין הזה מתווה איזשהו דרך שמתייחסת לראיות שדרושות בתיקי שחיתות. הוא בעצם מציין בצורה מאוד ברורה, שבתיקי שחיתות לא די בידי מדינה שבאים ומספרים סיפור, מזכיר את האמירה של מפכ"ל המשטרה, אלא צריך לבסס אותם על ראיות, לא ספקולציות ולא שמועות ולא אווירה, הוא קורא לזה רעשי רקע, צריך מעבר לזה. כשמפכ"ל המשטרה לפני כשבועיים נשאל על ריבוי עדי המדינה בחקירות נתניהו, אז הוא השיב שעד המדינה הוא חשוב כי מדובר בכלי הרתעה, ומדובר בעד שבספר את הסיפור. אני חושב שהאמירה היום בפסק הדין, שאומרת לא די בלספר סיפור, אלא צריך להביא ראיות מוחשיות, ראיות פורנזיות, ראיות אמיתיות, ולא רק... זה אותו ציטוט של איראן הביא קודם לכן, אם נוכל נעלה אותו שוב, על חוש הריח שהוא אינו יסוד מיסודות עבירה ואינו כלי פרשני, גם ראיות סיבתיות אשר מהן מתבקשת גזירת מסקנה בדבר פליליות מעשה צריכות להיות ראיות קבילות, והחיבור ביניהם לא יכול לעשות בדרך של השערה, אלא במסקנה מעל לספק סביר, אליהם דבריו של השופט. כן, וזה נשמע שזה משפט שהרבה אנשים היו שמחים לחתום על זה, גם בתיקים ובחקירות אחרות, כי האמירה פה היא אמירה ערכית. אני לא חושב שהיא מתייחסת רק לתיק של אלון חסן והנשמים האחרים בפרשת נמל אשדוד, היא מתייחסת גם בכלל היבטים שמתייחסים לתיקי שחיתות, שבהם מעבר לעובדה שצריך באמת לספק ראיות ממשיות, כן. לא די במה שנקרא רעשי רקע ואווירה וסיפורים, צריך להתמקד בראיות, וימים יגידו. כפי שצריך להיות משפט תקין, על אחת כמה וכמה שאנחנו מדברים על תיקים כאלה שהם בבחינת תיקי דגל בכל נושא הפרקליטות, בכל מנקודת המבט של הפרקליטות. עורך הדין משה שוחטמן, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. שמח.